מאוד אוהב אוזניות ווירלס ובעיקר לסקר אותם כאן בערוץ. אז הפעם יש פה את האוזניות לייב פי 2 של אנקר מסדרת הסאונדקור. נתחיל מהסוף, לא מומלץ. למה בעצם לא מומלץ? אז בעצם אנחנו מצפים מאנקר לקבל מוצר די איכותי עם סאונד טוב, ווואלה, אכזבתם חברים. כמו שאתם רואים, האוזניות עצמן מגד עם קייס די גדול, כבל, כל השטויות לאוזן. האוזניות עצמן גם הן יחסית גדולות, איכות הסאונד שלהם די מבאסת, אוזניות בערך ב$45, אין בס, הסאונד מאוד מאוד חלש. הקישוריות של האוזניות מרגישים שחזרנו כמה שנים אחורה, שיש אוזניה ראשית ואוזניה משנית, זה ממש מבאס. מעבר לזה יש כמה פיצ'רים נחמדים, עמידות במים של האוזניות, סוללה מאוד מאוד ארוכה, יכול להגיע כמו שאתם רואים עד ל-40 שעות עם כל הטענות של הקייס, אבל בסוף בשביל אוזניה של $45 פגשתי אוזניות זולות יותר וטובות יותר, וכמו שציינתי בהתחלה, אני לא ממש ממליץ. אם אהבתם את הסרטון, אשמח אם תעשו לייק, תעשו עוקב לערוץ, ואם יש לכם רעיונות למוצרים נוספים שאותם תרצו לראות בסקירות הבאות, אשמח אם תרשמו לי על כך בתגובות.